תמקם אותנו גם לצורך ההיסטורית. בטח, בטח, תמקם, יהיה לך הכל מסודר, אל תדאג. קדימה. אני יוסי אמיר, מג"ד 278 בחטיבה 179. כדי לחבר את הדברים למה שכבר ראינו, המקום שאנחנו נמצאים בו כרגע הוא פתחת אל על, כאן. ואפשר לראות במפה עד כמה המקום הזה הוא קריטי. פה ישנו ארוכד, וכאן החלקים הדרומיים של נחל דליות, הם הילדים קוראים לזה דרליות. והמקום הזה הוא מקום ברוחב של כ-1,700-1,800 מטר. מסומן פה כמקום של עצירה. עכשיו, אנחנו הגענו כגדוד עד לגשר אריק. בגשר אריק עומד אורי ברון על הגשר עם מקל, כמו בסרטים של נורמנדי. אתה לכאן, אתה לכאן. אני מכיר אותו. הוא אומר לי, רד מהטנק, ירדתי. הוא אומר לי, כמו שכבר שמענו פה, לא יודעים איפה הסורים, פינינו את כל היישובים, אין אזרחים, וכל אחד שאתה נתקל בו הוא לא שלנו. אתה תגיע למיצר אל על, ואתה מתיישב בו, לא זז מטר, ותחזיק בו בכל מחיר. ואולי לא שמעתי את הכובע, הרמתי את ה-VRC, הוא אומר לי, בכל מחיר איזה 3 פעמים. אנחנו עולים הבעיה של תיאום כוונות, עוד פעם הסיפור שכבר שמעתם על האיפוס הקרבי, ומגיעים עד למקום, נוסעים על הכביש פה דרך בני יהודה, מגיעים פה למיצר. אנחנו מגיעים למיצר, השעה היא משהו 7:45, אולי משהו כזה. כמו שרן אמר קודם, נוצה באוויר, דממה, שום כלום, לא רעש, לא עשן, לא מלחמה, שום דבר. ואז איפה שהוא, אנחנו לא עומדים בדיוק במקום שהתחלנו לראות, התחלנו לראות מעט יותר אחורה, פשוט כאן נוח לחנות. אנחנו מזהים מה שנקרא אבקים. מרחוק רואים אבק, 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 שמתקרב, מתקרב, מתקרב. השעה, אני מתחיל לראות משהו כמו 8:45. סדר גודל, אולי אני מפספס בדקות הנה והנה, אבל זה בערך הזמן סביב 9. עכשיו, אין פה, תסתכלו פה, השטח הוא כזה, זה השטח האחרון הטוב למלחמת שריון, פלטה. אנחנו אז יורים בטכניקה של אולי פגש שני, שאני פוגע, יש העניין של מסגר. כל התרגולת התותחנית היא לא למקום כזה שאתה לא מאחרי מסתור ואתה לא יכול לרדת. ורק בקיצור, אתה עומד חשוף על השולחן הזה וגם הם באותה מידה. עכשיו, כפי הנראה, הם לא כל כך זיהו ראשונים. מי שפתח בירי ראשונים זה אנחנו. הטווח היה סדר גודל של משהו כמו 2,100-2,200, גישוש של ירי, ואז הם תפסו, ואז הם ירדו מהציר, הלכו לצדדים, ונפתח פה קרב תותחים מוזר ומשונה. אני לא יכול לזוז. מימין ומשמאל ישנם לי 2 פלוגות, פלוגה אחת, את הפלוגה של שמחוני, רן לקח לי בגשר אריק והצטרפה אליו, ואני פה עם 2 פלוגות, עם כף ולמד, עם 2 מ"פים מעולים, עם קליין וקרנר, שניהם נהרגו בהמשך הקרבות. ומה שקורה פה בעצם, זה שאנחנו בשיטתיות, כל הזמן זזים ממין השמאלה, פוגעים טנק אחרי טנק אחרי טנק, לא יכולים לזוז. אלא אם כן איזה 10 או 100 מטר קדימה אחורה מתמרנים מימין ומשמאל. למה לא יכולים לזוז בגלל האש האויב? בגלל שקודם כל אסור לעזוב את המקום, נאמר לי. לא להתקדם. זאת אומרת, לא להתקדם, לבלום. ואורי שמחוני, שהוא בעצם מחזיק אז את רשת הפיקוד של הפיקוד, הוא מחזיק את הרשת. חוזר ובודק איתי כל הזמן שאני לא זזתי מכאן. תראו, מכאן ומערבה, כמו שנאמר פה כל הזמן, אין כלום. זה פשוט להתגלגל בכביש למטה, לעין גב או לעין חמה. ולכן הבלימה היא פה בלימה של, כמובן, קדימה אחורה. עכשיו, בשעה 2:15, בקשר מופיע מוטקה בן פורת, מח"ט 9, ואומר לי, אני פה קיבלתי את הפיקוד, ואתה ת"פ שלי. הוא שולח גדוד אחד
גדוד, חצי גדוד שרמנים, שולח למטה לאורך ארוכת בשביל לעשות הבטחת אגף, ואנחנו פה את הקרב הזה מנהלים בצורה כזאת עד משהו כמו 3:30-4 אחר הצהריים, כאשר עוד טנק נפגע ועוד שלהם, עוד טנק סורי ועוד טנק סורי ועוד טנק סורי. עכשיו, במקום הזה, כשאנחנו עומדים וקצת התקדמנו, אנחנו שמים לב לדבר מוזר שאחר כך יחזור שוב ושוב. אתה לא בטוח אם פגעת בו או לא, ראית רשף, הוא נעלם. זאת אומרת, אתה לא מזהה אותו יותר, לא בטלסקופ ולא במשקפת, הוא איננו. אחד ועוד אחד ועוד, וכולם זזים לכיוון, פונים צפונה ונכנסים לתוך הכביש, ולא ברור מה קורה. אנחנו בעצם רואים שהשטח פתוח, אני מקבל מאורי אישור, ומתחיל להתקדם לכיוון נוב. זה כבר נהיית שעת אחר הצהריים, ואני, על פי פקודה, נערך לחניון, רוצה להיכנס לחניון לילה בנוב. מה שקורה, שככל שאנחנו מתקרבים לנוב, משהו מוזר לנו, לאן נעלמו הטנקים הסורים? חלק נפגעו, אנחנו רואים אותם בצדדים, פתוחים, דפוקים, קצת על הצד, אבל לא כל הגדוד הזה. ואז קורה הדבר שקרה לנו אחר כך, גם בחושניה באופן הרבה יותר חריף, מתברר, או שהוא נפגע, הסורי, או שהוא נבהל, והוא פשוט אמר, רגע, לא משחק. ברח הצידה מהכביש והתחבא. וכשאנחנו התקרבנו, התחילו לצאת על הכביש והסתלק לברוח מזרחה. 9 טנקים שלהם נדפקו בצורה הזאת, כאשר הייתה שם גם מסעית תחמושת שקראה את הברזנט שלה, זה כבר חשיכה כמעט, קראה את הברזנט שלה על אחד מהמדפים של הטנק. בצפיפות כזאת של ירי של עשרות מטרים. ומיד הסתלקות, כי הטנק מתפוצץ, וזה היה איזה מחזה מוזר ביותר. עכשיו אני רוצה להגיד משהו בסוגריים. תראו, יש ויכוח גדול, כמה טנקים סורים נפגעו? אם שואלים את מי שירה, כלומר, מ"פים, מג"דים, מח"טים, שואלים כמה אתה, כמה אתה, כמה אתה, מתאסף מספר שהושמדו סדר גודל של 3,500 טנקים. בפועל, כל הכוח הסורי שנכנס לא היה יותר מאשר 1,100-1,200 טנקים. אני אומר את זה כי תמיד יש הגזמות וכך הלאה. במספרים שאני אומר, אני לא מסתמך על מה שדיווחו לי או על מה שאני ראיתי, אלא רק על תחקירים. אנחנו פה בציר הזה השמדנו סדר גודל של יש ויכוח בין 22-24 טנקים. כי הם היו בתוך שטח שלא היה להם גם להם לאן לברוח. לי נפגע טנק אחד, ובחור נפצע, נהג. זה קטע שמתנהל ביום ראשון, כאמרתי, 8 שאנחנו עם קצת לפני 8, קצת לפני 9 מתחילים לראות, ובעצם חוסמים או בולמים את החלק של חטיבה 47, בפיקודו של... 132-47. כן, 132 וחטיבה 47, וכשהם בפיקודו של הסמח"ט של 47, קולטום. בהמשך אני אראה לכם את קולטום על יד אגם חייטל, שם תפסנו אותו חי, הוא היה שבוי הסורי הכי בכיר שתפסנו. אנחנו נתקדם כאשר אפשר יהיה לצלם תוך כדי תנועה, נגיע לנוב, שם יש האירוע הזה של קולטום ושל טנקים נוספים, שם ירידה של חיל אוויר עלינו, ואחר כך נגיע לרמת מגשימים, כשאנחנו פונים ונכנסים לתוך רמת מגשימים, אנחנו בקשר מאחורנית כבר שומעים את יוסי פלד, את 205, ושם יש אירוע בתל סאקי שעליו נדבר. תעמוד לידי שישמעו. זה אחת מזירות הקרב ההיסטוריות של, בדרך לתוך ארץ ישראל. פתחת אל על היה הקרב של אחיו בארמים. פתחת אל על, קרב ירמוך, שבו מתעמתים הצלבנים והמוסלמים. הסיפור שלכם, כמה שנספר אותו, הוא לא נתפס. כי בלילה בלמו הסדירים. הם לא היו, כמו שכותב אבירם ברקאי,
כאלה שנשלחו למולך. כן. אלה הסורים מתארים איך הם למעשה מפרקים חטיבות. אם ניקח את חוסניה, אז חטיבה 51, 70 מתוך 100 טנקים שלה נפגעו על ידי הסדירים, 82 ו-53. והם הגיעו למשטה עם 20 טנקים. אם ניקח פה את הגזרה הזאת, אז פה הרי לחימה מדהימה ועצובה בתל צאקי. בתל צאקי מגיעים טנקים שדוד 82 שהורדו, שהוכפפו לחטיבה 188 רק אחרי הצהריים. יאנוש לקח לזה קצת זמן. אלה חבר'ה שאנחנו יכולים להעריך את זה, הם נחלאווים שהיו בצמאפ. מול מחלקה, לא ירו פגזים בלילה, חלק מהם, ולמעשה פה מתנקזים בתל צאקי, עם כל הקבוצה שנמצאת הרי במצור כל היום והלילה, מתנקזים 4-6 או יותר טנקים של 188 וגדוד 82, מהם חצי מהטנקים ללא תחמושת, רק חציים עומדים ויורים. עכשיו בוא צריך לזכור, זה... אתה לא מספר עכשיו על הקרב על תל צאקי, זה שעתיים. לא, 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 לא. אנחנו מדברים על 179 היום. אני אחכה, 179. תכף אני אגיד לך מה התרומה שלנו לתל צאקי. 132 ו-47 לא התקדמו בלילה. נכון. הם התרשמו מהעוצמה שעמדה מולם ולא התקדמו. בבוקר הם מתקדמים לכיוון שמגיע אליו באותו זמן. זאת אומרת, יש מה לתת צל"ש לסדירים שעשו את הדאווינים שלכם, תסלחו לי על זה, טנק אחד או ארבעה טנקים, ואת העובדה המדהימה שהחטיבה לגיוס מהיר, לא התגלצה גיוס מהיר, אבל הגיעה פה ראשונה לכל המקומות. ואני אגמור בסיפור של יאיה. יאיה מספר, הגעתי כאן לרמת מקשימים בבוקר, והוא היה סמגד ולא הגיע לצרנים. לא, אבל... הוא ישב פה בנחל, במחנה את הספר. אומר לו הקשר, יאיה, אני שומע טנקים. אז הוא אומר, איפה טנקים? טנקים סורים? טנקים סורים עם ארטילריה לפנים. אני לא יודע איך הוא יודע, אבל... אז הוא אומר לו הקשר, לא. אלה טנקים שמגיעים מכיוון הכנרת. אז הוא אומר, הברוך. ואז הוא רואה את אמיר, ככה הוא מספר. מנופף לו ביד ומגיע לכאן. אז קודם כל העובדה ההיסטורית שפה נערכו לפחות שני קרבות. פתחת אל על היא למעשה מה שאנחנו קוראים שטח חיוני. והסיפור שלכם רק משתלב, הסיפור של, שנראה בנפח, הסיפור שבקצביה, והסיפור כאן. וחוסניה מיד. לא, על זה לא כותבים ספר, על זה כותבים פופע. מה שאני רוצה עוד להגיד, יאיה, לא כאן, אלא מעט אחרונית בכניסה למחנה הנחל. אני רואה אחד רץ, זה בלי כובע, ג'ינג'י כזה, קופץ מטנק לטנק, מחפש בעל הבית. עולה לטנק שלי, והיסטרי לגמרי, הוא לא אוהב לשמוע את זה, כבר היה לנו כמה עימותים כאלה, וזה בצדק, היו לו חיילים בתל סאקי. עכשיו תן לי, אתה לוקח לך, תן לי שני טנקים, אני נוסע על תל סאקי לחלץ. אורי שמחוני, באוזן, אני אומר לו, זה אומר לי, אני לא יודע מי זה ומה זה, תסלק את כל האלה, אתה לא מזיז אפילו טנק אחד, אף לא אחד. מה שאתה צריך לעשות זה לשמור על הפתחה הזאת. ויאיה תופס את המיקרופון ואורי מגרש אותו, והוא נבח נשאר, אני זוכר, ירד מהטנק הזה, כועס, היה בטוח, יקבל שני טנקים, ילך, יחלץ את החבר'ה, ולא קיבל. אבל בהמשך, אנחנו בנסיעה, אני אראה לכם איך בסופו של דבר תרמנו לזה שברגע האחרון שהיה יכול לקרות אסון בתל סאקי, הוא נמנע, כי אנחנו הגענו לשם כל כך קרוב שהורדנו שאתה כדאי, אבל נספר את זה תכף. תודה שהגעת. כן. מה, אולי עוד מילה אחת, תראו, אני מנצל את המפה. אנחנו כאן החסימה. אנחנו
מגיע, פה ישנם, ישנו הזה של האויב, פה גם חייטל וכך הלאה, אבל בהמשך יש דבר חשוב שאני רוצה להראות לכם, שאי אפשר לרדת מהכביש. אנחנו ניסע פה על מה שקוראים ציר המפלים, אבל בשטח אנחנו נסענו ככה, כפי שאתם רואים. עכשיו, פה יש מקום שנקרא אום דנגיר. אום דנגיר זה המקום של האבנים העגולות האלה שמסודרות, אחרתי כרגע את השם. רוג'ום אל אירי. רוג'ום אל אירי. כאן באום דנגיר. עכשיו, אני אומר, אני אספר לכם את זה כאן, כי בדרך אי אפשר לרדת ואי אפשר לעצור. אנחנו, אחרי האירוע של תל סאקי פה, תכף אנחנו נדבר עליו, בנציאה אני אדבר עליו, אני יורד פה ומקבל פקודה שאני צריך לעשות הבטחת אגף לצפון ולהתקדם ולהבטיח את השטח הזה. הנסיעה פה היא לא נסיעה מנהלתית, היא נסיעה בשטח, שתי פלוגות, אני באמצע, ואנחנו מגיעים קרוב למקום הזה, לאום דנגיר. יש שטח שהוא מתרומם, ומתחת... תל תליה? לא, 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 תל תליה פה. אני מדבר על אום דנגיר פה עוד... אום דנניר. אום דנגיר. אני מציע, יוסי, שניסע לא בציר המפלים, אלא בציר שהולך למושב קשת. עכשיו אני מתכוון, פה. זה. ציר הנפט. כן, זה כביש יותר קרוב בסדר, ל... בסדר, אוקיי, לא, לא משנה, כי בלאו הכי צריך לעשות את זה וזה. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם זה ככה, תראו. אין שום, עוד פעם, יש ירי וככה ושומעים מרחוק, אין שום אינדיקציה מה יש לפנים. אתה נוסע בנציאה מובטחת בהנחה שהסורים כבר ישנם פה. כשאנחנו מגיעים הנה, זה שטח מעט גבוה, ומתחתיו יש איזה קערה. איזה שטח נמוך. כמו שאנחנו, כמו שאני ועוד מפי למד פה מגיעים הנה, אנחנו מסתכלים ולתדהמתנו אנחנו רואים גדוד נונטט, 26 אחר כך בספירה, נספרו פה 26 תותחי נונטט. מה הם עושים פה? לא, לא, גם לא היה ברור לי, אולי זה בכלל לא, לא סורים. עד שהם הבחינו בנו וירו בסך הכל פגז אחד או שניים. ואז קורה מה שהדיבידנד של כל התרגולות המטומטמות שהשריון עושה. אתה נוסע, אתה נתקל, אחד עומד, פותח אש זה, השני מאגף מימין, השני מאגף מסול, אתה עושה את זה 200 פעמים באימונים. זה מה שקרה פה כמעט באופן אוטומטי. אני נשארתי יחד עם קרנר פה למעלה, חיפוי חזק, פלוגה כף נכנסה, עינה שטפה את המתחם, ושתתה את כל ה-26 טנקים, כולם נפוצו וברחו לכל עבר. נוסף לכל הצרות, במסעית תחמושת התחילה להתפוצץ, אז זה בכלל מאומת אלוהים. ואיש מאיתנו לא הבין מה זה עושה שם הדבר הזה. כשהגענו הנה, הבנו שהבן זחל הזה, הסורי... מה זה הנה? לחושניה, לאזור תל תליה. אז הבנו שגם מעידויות של שלל וככה, שהוא כן עשה הבטחת אגף. הוא שם לו פה את הגדוד נונטט הזה כדי לסגור לו את הגזרה. אלא מה? שהגדוד הזה לא היה, הוא רק היה באיזה, פרקו תחמושת ממסעיות והתארגנו. ושוב פעם, באנו להם לא בזמן. והלך גדוד הנונטט הזה, פה. פה הסורים שנסוגו... רגע, שנייה, קח את המיקרופון. אחרי הבלימה של הסדירים בלילה, ההגעה שלכם, איך אומרים, בדיוק בתזמון לראש המחלות, הסורים החלו לסגת ויצרו מה שבאזור שאתה מתאר אותו, תליה וחושניה, כיס חושניה. כיס חושניה. זאת אומרת מגנן נונטט. מה זה? לא, הם עשו פה מגנן, בחושניה היה מתחם דיוויזיוני. תכף נראה שם, זה היה שם. טוב. עצר קשה, כן. זה יהיה לנו יותר קל. יום ראשון... יום ראשון בערב, כניסה לחניון לילה, אני בחטיבה 9. חטיבה 9 היא חטיבת חרמש ממוקנת, יש להם גדוד שרמנים. אני צריך תחמושת, הכל, עד שהלוגיסטיקה מתארגנת ואני מקבל, יש, איך אומרים, זה חשוב גם להיסטוריה, יש מוסד בחטיבה 7, בחטיבה 9 שקוראים לו, קוראים לו, למוסד הזה גברוש.
הוא כל הזמן, אנחנו מכירים מהעמק, הוא כל הזמן צמוד אליי עם ג'יפ ויליס. זה שפתח את דרך בורמה. כן. כולם לוקחים קרדיט לדרך בורמה. מי שעשה את זה, זה גברוש מבית אלפא. הקיצור, אני יודע, יש ויכוח, אבל... הקיצור הוא צמוד אליי, יורים, לא יורים, ואני כמה שאני לא מגרש אותו, והנהג שלו, נהג קשר שלו היה בחור ממזרה, הוא אומר לי, גרש את המשוגע הזה. הקיצור, באים נכנסים לחניון לילה. אני עומד כבר על קצה בגזים, וגם בנזין אני נוסע מנפתלי הנה, על השרשראות. גברוש אומר, אין בעיה, מה זה, זה פה, מיד אני מביא לך. יורד למטה, לעמק הירדן, לכביש, ועוצר כל מכונית, כל מסעית צבאית, שהוא רואה שיש עליה ארגזים. עד שהוא מוצא מכונית שיש עליה, מסעית שיש עליה תחמושת כבדה. מעלה אותה, מגיע הנה אליי, ססון ושמחה, השעה בערך 10:30, 11, הגיע תחמושת. בנזין הגיע בנפרד. יש תחמושת. החבר'ה עולים, מרימים את הברזנט. כן, זה תחמושת 105, ארטילריה. רבע ל-11 בלילה. זה 155. מה גברוש אומר? אין בעיה, עליי. יורד למטה, באיומי אקדח, מביא הנה שתי מסעיות, ואנחנו מתחמשים. אז להראות לכם את ה... זה כאילו ככה פולקלור, אבל זה הדברים שהיו, וזה לא בדיחה, אם הוא לא היה מוצא. עכשיו, דבר נוסף שהיה פה זה העניין של גם חייטל. תראו, לא, אני לא יודע להסביר, ואני לא יודע, המסמכים הסוריים יודעים להסביר, מה קרה בעצם שבבוקר של יום שני, סגן פקדה חטיבה 47, עם ה-BRDM שלו, ועוד איזה טנק אחד, חצי צולע, ועוד, זה שלושה כלי רכב, מתחבאים באקליפטוסים הרחוקים שאתם תראו, שסביב אגם חייטל. עכשיו, מי שנסע מימין פלוגה חף, הם אומרים לי, נסענו פה בשטח פחות או יותר, לא רק על הכביש. יש שם איזו תנועה חשודה בין העצים. ואנחנו בזהירות, אני עוצר, נותן לפלוגה לעמד ללכת הנה. בקיצור, עושה את כל התרגולת כדי להיכנס לראות מה זה. גברוש על ידי. ואני אומר לו, תסתלק, תסתלק. מה שקורה זה שפלוגה למד שהלכה מעט יותר רחוק, זיהתה שמעבר לברושים עומדים שלושה כלי רכב. גברוש עזב אותי, הוא רץ אליהם, ואני התקרבתי, אני נותן פקודה לא לראות. לא לראות, כי יכול להיות שהם נטושים, ואומרים לי, יש אנשים מסביב. עכשיו את הסיפור קצר, התקרבנו, ואנשים, יוצאים שלושה אנשים, ואומרים לי, אבל יש עוד אנשים. גברוש, עם הוויליס, נוסע קרוב יותר, כאשר הם כבר מקדמת הכלים, ידיים למעלה, אין לו לא אוזי ולא, זה לא, יש לו טומיגן ממלחמת השחרור, יורד עם הטומיגן במתקרב, ואז מתחילות צעקות בערבית, הוא מקים אחד ששכב שם, עם לדבריו של גב ראשים רימונים, מקים אותו, שולח אותו בביתה קדימה וניגש לקולטום. וקולטום מתחיל לדבר ערבית, הוא מרים ידיים, אני כזה וכזה, אל תפגעו בי, אני פה, אני שם, אני זה. אז ניגש אליו גברוש, אומר לו, אל תפגעו בי, החייל שלך עם הרימוני יד, לוקח את היד, גברוש בחור גבוה, מרים את היד, מכניס לו סתירה איומה, הוא היה פצוע, ונפל, זהו. שלושה חודשים עד שהחבר'ה האלה שוחררו, הקולטום הזה לא דיבר. למה הוא לא דיבר? כי הוא אמר, רק בסוף, בימים האחרונים, היה לכם אחד שבא אליי ומול החיילים שלי השפיל אותי. מול החיילים שלי השפיל אותי ונתן לי סטירת לחי ואני לא מדבר. עכשיו, עוד קצת עלה תל סאקי, אנחנו כבר בפקודה של לשבור צפון להבטחת אגף, אני שומע כבר בקשר את 205, את יוסי פלד, אנחנו חוברים בקשר, הוא עוד מרחק מאחוריי, אני מגיע לסיבוב שאנחנו נגיע, ואחרי שעוברים קצת את רמת מגשימים, נפתח החלון תצפית לכיוון תל סאקי. ואז מדווחים לי, הטנקים שבקצה, היותר אחרונים, שהם רואים רכב אויב, הם לא ברור להם איזה טנק אחד או שניים, על תל סאקי. ואז אני כמובן, ולא יודעים מי מאמור, אני אומר להם אש, והם יורים, פוגעים באחד ובשני כנראה כן או לא פוגעים.
נקודה. זה בדיוק שעה, או שעה וקצת, לפני שיוסי פלד מגיע אליהם ויורד אליהם. ואחד הבחורים שהיו שם, פרג'ון, שאנחנו מכירים וכך הלאה, חוזר ואומר לי תמיד, אנחנו נפגשים, הוא יושב ראש מועצה האזורית זה, בעוטף עזה, חוזר ואומר, תשמעו, אני לא יודע למה, אנחנו כבר היינו ברור לנו שלא, פתאום שמענו איזה פיצוץ, איזה טנק מעלינו התפוצץ, אחרי איזה כמה זמן הגיעו חבר'ה של יוסי פלד. זהו, אז בואו ניסע עכשיו לכיוון חושניה. אני מציע רן באמת שניסע הכי קצר שאפשר. אתה רוצה, תרסקי? לא, אני לא מצליח.